שמח להציג את דוקטור יעל שטירנהל. היא חברת סגל בחוג להיסטוריה כללית וראשת התוכנית ללימודים אמריקאים באוניברסיטת תל אביב. היא מתמחה בעידן מלחמת האזרחים באמריקה והשלכותיו של אותו עידן ארוכות הטווח. אני רוצה להזכיר את הספר הראשון שלה שאני במקרה מכיר, Roots of War, The World of Movement in the Confederate South, הספר שזכה גם בפרסים, אם אני לא טועה. הוא עסק במלחמת האזרחים כחוויה של תנועה במרחב, וספרו השני, שעתיד לצאת לאור בשנה הבאה, יעסוק בהיסטוריה של ארכיון המלחמה, ובעיצוב הידע ההיסטורי לגביה. בזמנה הפנוי, יעל משמשת כסגנית נשיא הקרן החדשה לישראל. בבקשה. ערב טוב, תודה על ההזמנה לדבר כאן. בטח תמיד בחברתו של פרופסור שולמן, שאני רואה בו אחד ממוריי ורבותיי. אוקיי, אז בואו קודם כל נתמקם. זו ארצות הברית בשנת 1861, עם פרוץ מלחמת האזרחים. כשאנחנו מסתכלים כאן על האזור שהוא יהיה האזור שיעסיק אותנו, האזור שבו מתרחש השחרור משעבוד, אנחנו מסתכלים על כל האזור הזה בירוק, הגוונים של הירוק פחות מטרידים אותנו, זה הדרום העמוק, הדרום העליון ומדינות הגבול, אבל לענייננו בכל האזור הזה מוחזקים בני אדם כעבדים ולכן כולו מעניין אותנו. אז שחרור העבדים בארצות הברית הוא אירוע היסטורי אדיר. אין בו שום דבר מובן מאליו, ובזמנו הוא גם היה הפתעה גדולה. זו קריסה של מערכת, התפרקות של עולם שלם, שקלה בסיאו 4 מיליוני בני אדם, במשטר ברוטלי וטוטלי, שהתבסס על דהומניזציה כמעט מוחלטת של מי שכלואים בו. בלי להעמיס יותר מדי בתמונות קשות, זו תמונה של אדם בשם גורדון ב-1863, הוא מצולם על ידי צלם במחנה של צבא ארצות הברית, והצלקות האלו הן שרידים של עונש הלקאה שהוא ספג כמה חודשים קודם לכן. כשהוא מחליף שם בגדים, החיילים רואים את הגב הזה ומבקשים ממנו להתיישב לצילום כדי שהעולם יראה. ואכן העולם רואה. הדימוי הזה מתפרסם בכל רחבי ארצות הברית, מודפס על תמונות, על דף של תמונה, על מה שנקרא במאה ה-19 קארט דה ויזיט, הוא משוגר לאורכה ולרוחבה של המדינה. דימוי שני שמעביר עמוד תווך שהחזיק את העבדות, ובחרתי כאן משהו עדין במיוחד, וכל זאת מתוך התחשבות ברגשות הקהל, זה רחוב באטלנטה ב-1864, ומה שאנחנו כמובן מסתכלים עליו זה רחוב מסחרי רגיל, ובבניין המרכזי למעלה מוכרים חרסינה, ולמטה מוכרים בני אדם. Auction and Negro Sales. זה בית מסחר בגברים, נשים וילדים משועבדים. שני האלמנטים האלה, האלימות והסחר בעבדים, שמשמעו היה פירוק של משפחות, הפרדה של ילדים מהוריהם, לפעמים בגיל שנה, כמובן פירוק של מערכות יחסים בין גברים לנשים, אלו היו עמודי התווך שהחזיקו את מוסד העבדות, שאפשרו את משמעת הברזל, שרק היא יכלה לגרום לבני אדם לעבוד כפי שהם נדרשו בתוך המערכת הזאת. ב-1861 העבדות היא גם מערכת, צריך לומר, עתיקת יומין. המפה הזו, שהיא מפת אנימציה, היא מתחילה ב-1790, אבל העבדות באמריקה מתחילה מיד עם ראשית הגעת האירופאים, כבר בראשית המאה ה-17, יש לנו עדויות ראשונות לאפריקאים משועבדים שנמצאים ברחבי המושבות שמקימים הבריטים. היא שרדה את המהפכה האמריקאית, היא שרדה את מלחמת העצמאות האמריקאית, היא שרדה את המהפכה התעשייתית,
ובמשך שנים ארוכות נדמתה כמי ששום כוח לא יוכל לה. היא הולכת ומתרחבת, כמו שאתם רואים באנימציה הזו. ב-1790 היא עוד מוסד מקומי על חופי האוקיינוס האטלנטי, וב-1860 היא כבר מוסד שמכסה את מחצית היבשת, ואיש אינו רואה היכן תיעצר. העבדות היא לא מוסד מיושן שנסוג מפני המודרנה, אולי גם ההרצאה הקודמת הראתה את העבדות והשימושים המודרניים האחרים שלה, וזה מובן מאליו, אבל בכל זאת כדאי להזכיר את זה. גם בארצות הברית של המאה ה-19 זה מוסד רווחי, יעיל, מתוחכם בצורה בלתי רגילה, שצומח יחד עם המודרנה ומשמש כמנוע שלה. ולכן שחרור העבדים באמריקה לא היה קורה מאליו. ארצות הברית לא רק שלא נמצאת בכיוון של שחרור עבדים, היא נמצאת למעשה בכיוון ההפוך עליו. היא הולכת ונקשרת בתוך מערכת העבדות שצומחת גיאוגרפית, דמוגרפית ומתעצמת כלכלית עם כל שנה שעוברת, עם כל עשור שחולף. ולכן שחרור העבדים באמריקה נתפס כרגע מאוד אופטימי. קו פרשת המים בהיסטוריה של ארצות הברית, איזה מין רגע של חסד, יש לנו כל כך מעט רגעי חסד בהיסטוריה, רגע שבו ארצות הברית מממשת את האידיאלים שלה, נפטרת מהפרדוקס שכרסם בה עוד מלפני שנולדה, רגע שהופך את הרטוריקה הנשגבת של הכרזת העצמאות מפיקציה עגומה לממשות. שחרור העבדים מחלק את ההיסטוריה של ארצות הברית ללפני ואחרי, ויש בו מסר שקשה היה אז וקשה גם היום לעמוד בפניו. הבלתי יאומן יכול לקרות, מדינות יכולות להשתנות, מטרות פוליטיות שנראות חסרות תקווה ברגע אחד, כמעט מגוחכות, יכולות להתגשם בתוך כמה שנים ספורות. והמשועבדים והמשועבדות אכן חווים את השחרור כרגע של התעלות, כרגע של אקסטזה. במשך שנים האנשים האלה שאנחנו רואים מצולמים כאן בשדה הכותנה, וזה מה שרבים רבים מעבדים, מיליונים מתוך אותם 4 מיליונים עושים, כותפים כותנה. במשך שנים הם חולמים ומקווים, ופתאום זה מגיע. והם זוכרים ומספרים, ואפרופו השאלה שלי על היסטוריה אוראלית של הגולאג, אז על העבדות והשחרור מהעבדות, יש לנו היסטוריה אוראלית עשירה, שנאספה אמנם עשורים מאוחר יותר, אבל עדיין משמשת בסיס חשוב מאוד למה שאנחנו יודעים על העולם הזה. וכאן יש אישה אחת שמספרת, ואני אחסוך לכם את הניסיון שלי לעשות אגד דרומית. We was dancing and prancing and yelling with a big barn fire just ablazing and the white folks not daring to come outside the big house. אנחנו רוקדים ומקפצים וצובחים עם אש, עם מדורה גדולה בוערת, והלבנים מפחדים לצאת מהבית. בשביל המאמינים, וצריך לומר שרבים רבים מעבדים הם מאמינים נוצריים אדוקים, לרגע הזה יש משמעות דתית אדירה, התגשמות של תפילות, שחזור של סיפור בני ישראל, אפרופו ההרצאה הראשונה. תחשבו על זה, לחלום על התגשמות של סיפור בני ישראל במשך חיים שלמים, וביום אחד, לפעמים בשעה אחת, זה פתאום קורה. וזה אחד השירים שהם שרים, Shout the glad tidings over Egypt's dark sea, Jehovah has triumphed, his people are free. במשך הרבה שנים, היסטוריונים ראו את שחרור העבדים במונחים האלו. איך אפשר היה שלא? צריך להיחס במשהו הרי. אבל בעשור האחרון, וזו דוגמה לאיך שידע היסטורי מתקדם ומשתנה לאורך הזמן, ואיך כל דור חושב אחרת על העבר, היסטוריונים התחילו לחלץ מתוך הארכיון תמונה הרבה יותר מורכבת, וצריך לומר, הרבה יותר קודרת של שחרור העבדים. קודם כל, וזה צריך באמת לומר אולי כבייסליין, כנקודת מוצא, שחרור העבדים לא התרחש באופן ממוסד או מסודר.
בדרום ארצות הברית. הוא החל מתוך יוזמות מקומיות, בדרך כלל אינדיבידואליות, של המשועבדים עצמם, שניצלו את הנוכחות החדשה של כוחות צבא ארצות הברית שפלשו לדרום בעקבות הפרישה מהברית, שנתפסה כמובן כמרד בלתי חוקי בממשלה הפדרלית הנבחרת, מרד שצריך לדכא אותו באמצעות כוחות צבא. וכשכוחות הצבא הללו מגיעים, אז גברים, נשים, ילדים, קשישים, קשישות, צעירים, צעירות, עבדים בעמדות מיוחסות ונוחות יותר לכאורה, ועבדי השדה העמוקים ביותר, מתחילים להימלט מהחוות והאחוזות, ומנסים למצוא את דרכם אל מוצבים של הצבא הצפוני. וכאן אנחנו מסתכלים על תמונה מאוד נדירה ומיוחדת של קבוצת משועבדים, חוצים נהר, חוצים את הקווים משטח שהוא בשליטה דרומית לשטח שהוא בשליטת צבא ארצות הברית, כשיש להם, כמו שאתם רואים, לא מהציוד, שהציוד הזה הוא כמובן הציוד שהם גנבו מתוך החווה או אחוזה למשועבדים, אין שברים ואין כרכרות, זה אנטיתזה לאופן שבו העבדות עובדת. אז הם לקחו איתם את מה שהם יכלו, והם חוצים את הקווים, ואנחנו רואים כאן חיילים, ביניהם חיילים שחורים, מאבטחים אותם בעודם חוצים את הנהר. וזאת תמונה של עבד משתחרר, כשהוא מגיע אל הקווים, בלוי סחבות, מתונף, ועומד לצילום, לתיעוד של הרגע הזה. מה הם עושים כשהם מגיעים אל מחנות הצבא הצפוני? הם מקימים בעצם סוג של מחנות פליטים, שבהם הם שוהים ובהם הם מנסים לבנות לעצמם חיים. והחיים הללו, צריך לומר, ואת זה היסטוריונים והיסטוריוניות מבינים יותר ויותר בשנים האחרונות, היו חיים שיזכירו את עולם העבדות יותר מכפי שהם יזכירו או אמורים להזכיר את עולם החירות. אלו מקומות של רעב ושל קור ושל אונס של נשים ושל התעללות בילדים, של משכורות שלא משולמות, של אוכל שלא מחולק. אלה מקומות שבהם המונים מתים ממחלות. אלו מקומות, צריך לומר, מאוד לא בטוחים שמשפחות ממשיכות להתפרק בהם. הגברים מצטרפים אל גדודי הצבא ויוצאים קודם כפועלי צבא ואחר כך גם כחיילים. הנשים והילדים מנסים להסתדר בדרך לא דרך. לא תמיד המשפחות האלו מצליחות להיפגש אחרי המלחמה. מה שנוצר דה פקטו במחנות הפליטים הללו הוא משבר הומניטרי שאין מי שיטפל בו. מאות אלפי בני אדם בתוך מציאות של מלחמה כאוטית, מלחמה מובילית שנעה ממקום למקום, נאחזים בצבא שאין לו את הכלים לטפל בהם, ושבהרבה מקרים מעוניין אך ורק לנצל את כוח העבודה שלהם כל עוד זה נוח, ולהפקיר אותם לגורלם כשזה לא. ולכן צריך לומר, החופש הוא טנטטיבי. כשצבא נסוג, המשועבדים נשארים חשופים לכיבוש מחדש של כוחות צבא הדרום. אין שום מחויבות, לא חוקית ולא מוסרית, לטפל במשתחררים. ולכן את שחרור העבדים לא צריך לראות כרגע, כאירוע, אלא כתהליך שרווי באלימות, במוות וסבל, תהליך שברירי, שתלוי במציאות הצבאית, בהחלטות של מפקדים, בתנאי מזג האוויר, ובשלל סיבות, נסיבות מקריות אחרות, שקובעות עם האישה הזו, שהצליחה לברוח עם התינוק שלה, האם היא תשרוד את השחרור או לא. וזה תהליך, צריך לומר, שמובילים המשועבדים עצמם. הם אלו שיוזמים אותו, הם אלו שקופים על צבא ארצות הברית להכיר בהם, הם אלו שמלמדים את צבא ארצות הברית עד כמה הם נבונים ויעילים, איזה כוח עבודה הם יכולים להיות, הם אלו שמלמדים את צבא ארצות הברית שהם יכולים לשמש כמדריכים, כאינפורמנטים, כמרגלים. שום דבר מזה הם לא רעיונות של מפקדי צבא לבנים,
להכל לקחים ושיעורים שאותם מפקדים לומדים כשהם צריכים לתפקד בתוך טריטוריה עוינת, מנסים לתחזק צבא בתנאים של המאה ה-19 ומגלים שיש כוח עבודה שנכון לשרת אותם, שקמה לשרת אותם, אם רק יגנו עליו, אם רק יאכילו אותו, אם רק יאפשרו לילדיו כסות ואולי אפילו ללמוד קרוא וכתוב. עכשיו, בתרבות הפופולרית, בוודאי בארצות הברית, אני חושבת שגם באופן גלובלי, מי שמזוהה עם שחרור העבדים יותר מכל, הוא כמובן האיש הזה, אברהם לינקולן, נשיא ארצות הברית, בתקופת מלחמת האזרחים, גדול הנשיאים שלה, אני חושבת על פי קונצנזוס, שיש מעטים מההיסטוריונים שחולקים עליו, ולינקולן אכן מעביר בראשון בינואר 1863, באמצע המלחמה, את הצהרת שחרור העבדים שנותנת יותר חופש פעולה למפקדים צבאיים להשתמש באותם עבדים נמלטים שמספקים להם שירותים קריטיים שמאפשרים להם לנצח במלחמה. לצידו פועל קונגרס אקטיביסטי ואידיאולוגי שמעביר שורה של חוקים במהלך המלחמה שמקלים על מפקדים בשטח לגדוע את יחסי השיעבוד ולקבל תחת חסותם את הנמלטים. אבל כל אלו צריך לומר לא היו קורים אלמלא היוזמה של העבדים עצמם. והמשמעות של הצעדים הללו, של הצעדים שמגיעים מהבית הלבן, מהזרוע המבצעת, מבית המחוקקים, מהזרוע המחוקקת, צריך לומר של הצעדים הללו יש משמעות מוגבלת. לא רק בשטח, אלא גם באופן שבו הם מתקבלים על ידי דעת הקהל האמריקאית, וארצות הברית, אני מזכירה לכולם, היא דמוקרטיה מתפקדת גם במאה ה-19, היא מקיימת בחירות במהלך מלחמת האזרחים, כולל הצבעת חיילים, המדינה הראשונה בעולם שמצליחה לעשות את זה. ולדעת הקהל הזו, צריך לומר, ולנציגיה בקונגרס, קשה לקחת על עצמה את פירוק המערכת הזאת, על השלכותיה העצומות. והיא שואלת את עצמה, מה יהיה עכשיו? אם השחורים לא יהיו עבדים, אז מה הם יהיו? מי יפקח עליהם? מי ימנע מהם לעלות צפונה ולהתיישב בערים הצפוניות, לקחת מקומות עבודה ולדרוש שוויון חברתי עם הלבנים? הספקות האלו חוזרים ועולים במהלך המלחמה, ויש להם כוח אדיר בעיצוב הפוליטיקה בארצות הברית במהלך השנים הללו. אבל מה שבסופו של דבר מכריע את הכף גם בדעת הקהל, גם כשהיא מתקשה להשתכנע, הוא ההבנה ההולכת ומחלחלת שהעבדות היא הסיבה לפרוץ המלחמה, שהמחויבות של בעלי עבדים להגנה על המערכת הזו ולהנצחה שלה היא זו שהביאה את ארצות הברית אל סף כליה ועלתה בחיים של מאות אלפי חיילים שהקריבו את עצמם כדי לדכא את המרד של בעלי העבדים. מכל הסיבות הללו, הציבור האמריקני נכנע למציאות, מאמץ בלית ברירה את ביטול העבדות כמדיניות לאומית, וכך עם תום המלחמה באפריל 1865, השחרור הופך להיות עובדה מוגמרת. באמצע יוני 1865, כוחות צבא פדרליים מגיעים גם לטקסס המרוחקת, שם עשרות אלפי בני אדם עדיין מוחזקים בעבדות, למרות שהקרבות כבר תמו והניצחון הוכרז, ומודיעים שהיחסים בין משעבדים למשועבדים הסתיימו. בדצמבר 1865 מתרחש הצעד האחרון, העברת התיקון ה-13 לחוקה, שמוציא את העבדות מחוץ לחוק, ומביא אל סיום את תהליך השחרור. Neither slavery nor involuntary servitude, except as a punishment for crime or of the party shall have been duly convicted, shall exist within the United States or any place subject to their jurisdiction. חופש משעבוד מושג באמריקה, והמשוחררים חוגגים אותו באותו הרגע, וגם שנים ארוכות אחר כך. זאת תמונה מריצ'מונד בשנת 1905, כשהמוני הקהילה השחורה יוצאת לחגוג את השחרור. ואסור לנו להקל ראש במשמעות של הרגע הזה. אסור לנו להקל ראש במשמעות של החופש משעבוד. אבל במידה רבה, האופן הכאוטי, הטנטטיבי, שבו הוא התנהל במהלך המלחמה, והספקנות
של הציבור האמריקני כלפי התהליך מבשרת גם את מה שיקרה אחריה. בתוך חודשים ספורים צבא ארצות הברית נסוג ומשאיר את הציבור הדרומי משעבדים ומשועבדים לנהל את ענייניהם בעצמם. זאת תמונה מג'ורג'ה ב-1867. יש כאן כל מיני פיתולים בעלילה שלא ניכנס אליהם, חלקם מוכרים אני מניחה לחלק מהקהל וחלקם לא. השורה התחתונה אבל היא ברורה. ארצות הברית, אם זה הרוב הגדול של האמריקאים, אם זה הממסד הפוליטי, אם זה הצבא, אם זה המגזר העסקי, תמכו בשחרור העבדים. רצו לראות את אמריקה כמדינה שהתנקתה, שהתהרה מהכתם המוסרי של החזקת בני עבדות. אבל הם לא רצו ובוודאי לא היו מחויבים לשום דבר מעבר לזה. מבחינתם ארצות הברית עשתה את שלה, ביטלה את העבדות ואפשרה לעבדים לחיות כבני אדם חופשיים, והחל מ-1868 גם כאזרחים. מכאן והלאה, מבחינת המדינה האמריקאית, הם ברשות עצמם אמריקאים לכל דבר ועניין שצריכים לדאוג לעצמם, להיאבק את מאבק החיים במדינה שמקדשת את האינדיבידואליזם ומקדשת את השוק החופשי. וכך התברר שביטול העבדות, שהחופש משעבוד, משמעותי ככל שהיה, הולך ומתגלה כמקסם שווא, כמעט כהונאה. תוך זמן קצר מתברר שמבנה הכוח של עולם העבדות נותרו על כנם גם עם ביטול יחסי השיעבוד והותירו את המשוחררים במצב שבו התלות שלהם במשעבדים לשעבר נותרה כמעט מוחלטת. המשוחררים הושלחו אל החירות שלהם ללא רכוש, ללא השכלה, ללא אפשרות ללמוד מקצוע או להגר למדינות הצפון ההולכות ומתעשות. למעשה בלי יכולת לקיים את עצמם מחוץ לעולם החקלאי הדרומי, שבו הקרקע, המשאב היקר ביותר, הייתה כמעט כולה בבעלות לבנה. וכך אחרי תקופה קצרה של ניסיונות, של חיפושים אחר חיים חדשים, מרבית המשוחררים מוצאים את עצמם בדיוק איפה שהמצולמים בתמונה הזו מוצאים את עצמם. חזרה על אדמות הכותנה. חזרה בעבודת הפרך תחת פיקוח לבן, חזרה בעוני מנבל וחוסר תקווה שהיו מנת חלקם כעבדים וכעת הופכים להיות מנת חלקם של מיליוני עובדים חופשיים, ואולי צריך להוסיף כאן את המילה לכאורה. העובדים הללו מוצאים את עצמם כבולים ללבנים, כבר לא לבני אדם אלא לקרקע, שאותם לבנים מחזיקים ושהיא הדרך היחידה להתפרנס בדרום שנאבק לעמד על הרגליים אחרי מלחמת האזרחים. וצריך לומר שגם כאן חלוף הזמן, אולי קצת כמו בהרצאה הקודמת, לא מועיל הרבה. ככל שחולפות השנים מרגע השחרור, השיפור במצבם של המשוחררים לא ניכר, ובמידה מסוימת יש אפילו החמרה. ככל שארצות הברית התרחקה ממלחמת האזרחים, המרירות של הציבור הצפוני כלפי הדרום הלבן, שגרר את ארצות הברית למלחמה, שהרג 450 אלף גברים צפוניים, המרירות הזו הולכת ונמוגה, ומתחלפת ברוח של פיוס ומחמרה, ושותפות אינטרסים בין לבנים משני אזורי הברית. דור אחד אחרי השחרור מעבדות החלו מדינות הדרום לחוקק את משטר ההפרדה הגזעית שמוכר לנו עד השליש האחרון של המאה ה-20, ומושתת על הפרדה מוחלטת במרחב הפרטי והציבורי בין לבנים לשחורים ושלילת זכות ההצבעה. בחרתי כאן במקרה, יש לנו המון המון תמונות של ההפרדה הגזעית, כמובן אנחנו כבר בעידן שבו צילום הוא זול ונוח וזמין, בחרתי תמונה בצבע כדי להזכיר לנו עד כמה המערכת הזאת נותרה עמנו לאורך רוב המאה ה-20, אני בטוחה שיש כאן מי שזוכר אותה אפילו באופן מוחשי יותר. השורשים שלה הם בדור שאחרי מלחמת האזרחים, היא תגובה למלחמת האזרחים, היא ניסיון להשיב על כנו סדר גזעי בדרום, שייצור היררכיה ברורה בין לבנים ושחורים.
והמשטר הזה, צריך לומר, וגם זה מהרגע הראשון ועד הרגע האחרון, עד אמצע או אפילו סוף המאה ה-20, לובה ונאכף על ידי צורות חדשות של אלימות ששימשו כמנגנונים של הפחדה כלפי שחורים. תרבות הלינץ' הדרומית שגבתה את חייהם של 5,000 איש והטילה את אימתה על מיליונים אחרים, היא לא שריד של השיעבוד, אלא המצאה של סוף המאה ה-19, צורה של בידור המונים שנסמכה על טלגרף וטלפון ועיתונות יומית שיצרה את הקהל שעמד וצפה בעינויים ובהוצאות להורג של גברים שחורים ברובם המוחלט חפים מפשע. ובאיזשהו אופן גם התמונה הזאת צריך לומר מתאה, כי תרבות הלינץ' בגלל שהיא ספקטקל, בגלל שהיא בידור המונים, היא גלויה לנו. יש לנו תיעוד מדוקדק שלה, יש לנו תיעוד, היה לנו תיעוד שלה באותו הזמן ויש לנו תיעוד שלה היום. מה שלא מתועד, מה שנותר מחוץ לארכיון ושאותו מאוד קשה למצוא באופן המסורתי שבו היסטוריונים מוצאים היסטוריה, היא האלימות האקראית, האגבית, הלא מדווחת, ובוודאי לא האלימות שנענשה באיזושהי צורה ברחבי הדרום. שחורים חיים תחת משטר של הפחדה שפועל את פעולתו באופן אפקטיבי בצורה בלתי רגילה, ומותיר אותם בעמדה שהיא, אני בכל זאת רוצה לומר כאן, לא עמדה של שיעבוד, אבל בעמדה של דיכוי שמעוררת את השאלה מה בעצם השיג השחרור מעבדות, מה השיג אותו חופש. ככה שאנחנו נמצאים כאן בתוך המתח הזה, שבו השחרור מעבדות פתח עידן חדש בהיסטוריה של שחורים אמריקאים ובהיסטוריה של אמריקה כולה, אבל זה היה צעד ראשוני וקטוע שלא מימש את הציפיות שתלו בו לא לפני ולא באותו רגע. כי חופש משיעבוד אין משמעו שוויון ואין משמעו אזרחות. ואמרנו שלא נדבר על השסע, אבל אני בכל זאת לא יכולה להתאפק ולומר שמי כמונו יודע לאסוננו עד כמה שוויון ואזרחות הם רעיונות חמקמקים, עד כמה קשה להעניק אותם, עד כמה קשה לממש עקרונות נשגבים שמונצחים בהכרזת עצמאות, אבל צריכים גם בסופו של דבר להפוך למציאות. תודה רבה. תודה רבה יעל. יש פה שאלה שכבר ענית עליה, אבל אני אקרא אותה בכל זאת, כי היא נוגעת לא כל כך לעבר, אלא לרגע העכשווי. דנה שואלת, האם את מאמינה שהשחורים היום בארצות הברית השיגו חופש משיעבוד? תודה, זאת שאלה שאנחנו שדנים בה ומתווכחים עליה לא מעט. בתור חוקרת של המאה ה-19, אני רואה גם את חצי הכוס המלאה, צריך לומר, וחופש משיעבוד השגנו. אף אחד לא מפריד יותר ילדים מהורים באופן שבו הם הופרדו בעידן העבדות. שחורים לא נמכרים בכיכר העיר, כפי שוושינגטון וריצ'מונד ואלכסנדריה וניו אורלינס חוו אותן במהלך המאה ה-19, אז בהחלט יש חופש משיעבוד. חופש משיעבוד הושג, אבל כמו שאני אומרת כאן, חופש משיעבוד לא מספיק, זו רק ההתחלה. והטרגדיה של ההיסטוריה האמריקאית בעיניי, מעבר לעבדות, זה האופן שבו אמריקה נחלצה מהעבדות, והאופן שבו היא דנה את עצמה למה שנראה כמו נצח של אי שוויון ודיכוי והיעדר הזדמנויות לציבור שהיה פעם משועבד וצאצאיו מתמודדים עם השלכות העבדות עד היום. אז חופש כן, אבל השאלה היא מהו חופש והאם מסתפקים בחופש. כן, בבקשה. עד לפני שהאדם שחור עמד כנשיא, זאת אומרת, האדם, אפשר להגיד, האדם החזק ביותר בעולם, הוא אדם שחור,
ומפה אפשר להבין את הפערים העצומים בין מה שהיה, איפה שאנחנו עומדים היום, אולי כהמשך לשאלה שמישהו שואל. אני כבר לא מדבר על, על דברים אחרים, רק השבוע התבשרנו שיש דוברת שחורה, אנחנו נמצאים בעולם אחר, אני לא, אסור להתכחש לו. ולנסות להתפתל עם כל מיני דברים שקוראים באמירות של לא כל כך ברור לנו אם יש חופש משיעבוד, אבל אני חושב שהמציאות מראה שהעולם השחור בארצות הברית נמצא במקום אחר לגמרי מה שהוא היה בתקופה האפלה הזאת. אז אני חושבת שזה בדיוק מה שאמרתי, ואני לא חושבת שאני מתפתלת בכלל. אני אומרת בצורה חד משמעית, חופש משיעבוד הושג, והושג באופן טוטלי בארצות הברית. העולם השחור לחלוטין לא נמצא איפה שהוא היה בשנת 1850 או 1870, וגם לא בשנת 1950, אבל הוא גם לא נמצא איפה שנמצא העולם הלבן. וגם את זה צריך לזכור. אם למשק בית שחור יש פחות מ-10% מההון שיש למשק בית לבן בארצות הברית, אז אי אפשר לדבר על שוויון, אי אפשר לדבר על שוויון הזדמנויות. אם קרוב ל-50% מהאסירים ב-20 שנה האחרונות בבתי הכלא היו שחורים, למרות ששחורים הם 13% מהאוכלוסייה, אז אי אפשר לדבר על שוויון. ולכן זו הנקודה שאני מנסה להבהיר כאן, שחופש זה דבר אחד, אבל זה צעד אחד בדרך שהיא ארוכה יותר ומסובכת יותר. זה מקום, העניין של חופש משיעבוד, העניין של חופש משיעבוד, החירות, הוא נושא שאפשר להרחיב אותו, הוא נושא מאוד פילוסופי. זה לא רק, גם אנחנו היום, הזכרת את הזה, אפשר לראות את האסירים שמפחדים לצאת לעולם החופשי, מבתי הסוהר, כי כל ההגנה שלהם פתאום מתפוררת והחופש מפחיד אותם. אז לא תמיד גם חופש זה דבר שהוא טוב לכולם, וגם אצלנו, אם נכנסים לבתי הסוהר, כמו שאמרת בארצות הברית, אפשר לראות מגזר מסוים שנמצא שם, גם אצלנו, אם נכנסים לבתי הסוהר, אפשר לראות מגזרים מסוימים אולי. בולטים גם כן, אז זה לא דווקא מאפיין, אני מתאר לעצמי שזה גם במדינות אחרות, לא רק בארצות הברית, האפליה הזאת. יעל, את הזכרת לי פגישה שהייתה לי פעם עם סוציולוג שהתמחה במלחמות אזרחים, באופן השוואתי, והוא ראה במלחמת אזרחים הישג ציוויליזציוני. לא כל ציוויליזציה או לא כל עם או כל תרבות מסוגלת ומסוגלים להגיע למלחמת אזרחים, כמו שקרה בארצות הברית. אחד הדברים המרתקים שעלו מההרצאה שלך, זאת העובדה שלקח זמן, כמעט עד סוף מלחמת אזרחים, עד שהתברר שהנושא המרכזי היה שחרור העבדים. נכון, כי מלחמת האזרחים פורצת כניסיון לדיכוי של מרד. מרד שפותחים בו מי שנתפסים בצפון כאליטה קטנה, פנאטית, שחטפה את האזור שלם. והמחשבה בחודשים הראשונים של המלחמה, והרי תמיד שיוצאים למלחמה חושבים שזה כמה חודשים, נכון? המחשבה היא שזה נשלח צבא, ידקו את המרד ובזה זה יסתיים. ואז מסתבר שזה לא המצב, שיש תמיכה ציבורית נרחבת בפרישה, והמלחמה הולכת ותופסת באמת ממדים, אדירי ממדים, ויוצרת תהליך של פוליטיזציה וגיוס אידיאולוגי משני צידי המתרס, ומקבלת באמת את הצורה הזו של מלחמת אזרחים, כשהשאלה שעומדת על הפרק היא האם בעלי העבדים יצליחו לכפות את רצונם על ארצות הברית, כן או לא. ובסופו של דבר, התשובה היא לא. אבל כן, זה גם זהו תהליך, שום דבר מזה הוא לא רגע אחד יחיד ומיוחד. כן, בבקשה. לא, עדיף עם המיקרופון. כאן הייתה התמקדות חזקה מאוד על שיעבוד פיזי, יורידי. למעשה אנחנו התעלמנו מאספקט
ענק של שיעבוד נפשי רגשי שהוביל לכל הדברים האלה. קחו דוגמת אמריקה, 150 שנה מבחינה חוקית בוטל. המצב קשה מאוד עד היום. אי אפשר לעצום עיניים. ואני כבר לא רוצה לדבר על מקומות אחרים בעולם. הרי שיעבוד קיים מראשית התרבות בכלל. ועדיין, כל פעם מחדש הוא מופיע בכל מיני אזורים בעולם, בצורות הכי קיצוניות, ואי אפשר לבאר אותו. אני כבר לא רוצה לגלוש על שיעבוד אישי של אנשים בחברה של דעות שונות, של אמונות שונות, שיש שיעבוד כל כך קשה שאנשים מפחדים לפתוח את הפה. אז השיעבוד הנפשי והרגשי הוא הרבה יותר קשה. צריך אולי גם לומר בהקשר הזה שיש צורות של עבדות בעולם היום שאנחנו בוחרים להתעלם מהן, ושחוקרי העבדות בארצות הברית בשנים האחרונות, או בוא נאמר המוסדות שעוסקים בחקר עבדות, מנסים לעשות איזשהו מאמץ מרוכז כדי לחבר בין חקר העבדות ההיסטורית שבו אנחנו מתמחים ל-modern day slavery, למה שמתרחש במחנות עבודה בסין, למצבים של הפרת זכויות אדם שהיא כל כך קיצונית, שהיא כבר חוצה את הגבול אל עבדות, ושלא מקבלים את ההכרה שהם צריכים לקבל מהעולם הנאור לכאורה. בבקשה, עוד שאלה. מתי מבחינה חוקית כל ילד היה רשאי לקבל חינוך, לימוד, אני מדברת על שחורים בארצות הברית, מתי הייתה מחויבות מבחינת הממשלה לתת או לממן? כיוון שחינוך בארצות הברית זה עניין מדינתי, אז כל מדינה קובעת בעצמה את חוקי החינוך שלה, וזה שונה מאוד ממקום למקום. בניו אינגלנד זה כבר לפני מלחמת האזרחים, אבל בדרום ארצות הברית, היכן שמרבית העבדים לשעבר חיים, אין בתי ספר ציבוריים, או שבתי הספר הציבוריים מתוקצבים בצורה כזאת שהם לא יכולים להתקיים, עד לתוך המאה ה-20, ולמעשה המאבקים שבסופו של דבר הביאו לביטול ההפרדה הגזעית, ובעיקר כמובן אני מדברת על קובץ המקרים שקובץ בהחלטת Brown versus Board of Education ב-1954, עסקו בשאלות האלו של הזכות לחינוך, כיוון שגם ב-1954 ילדים שחורים לא הצליחו להגיע לבית ספר. אז גם כאן יש איזה מתח בין אפילו מה שכתוב בספרים, כלומר שהמדינה מספקת חינוך ציבורי, לבין היכולת המעשית לגשת אל החינוך הזה. ובסופו של דבר הבעיות האלו נפתרות, כלומר מדינות הדרום מתחייבות לחינוך לכל הילדים שחיים בהן, בעצם רק בעקבות עידן זכויות האזרח, בעקבות מהפכת הזכויות של שנות ה-60. יש כאן שאלה, בבקשה. על מה בעצם היה המרד של מדינות הקונפדרציה? הרי בעצם אני אמר שהעבדות היא שימשה רק בשלב יותר מאוחר, אבל אם אתה בא ואומר על מה היה קורה אם כמה מדינות רוצות עצמאות, וזה קורה גם אוקראינה רוצה עצמאות, ורוסיה מנסה לכפות. אז השאלה היא, האם העבדות הייתה בראש המעייניהם של אלו שהכריזו על מרד שעמד בבסיס כל המלחמה הזאת? זו מלחמה שכפתה מיליוני, לא יודעים, 450? 750 אלף, הערכה מעודכנת. זו מלחמה שהיה אסון נוראי בארצות הברית. כן. היה לזה השלכות. אז בעצם המרד הזה היה על רקע העבדות? זה לא בדיוק. זה כן בדיוק. מדינות הדרום פורשות, 11 מדינות דרומיות פורשות מהברית האמריקנית בעקבות הבחירות של שנת 1860, כיוון שהמפלגה שמנצחת והנציג שלה בבית הלבן, אברהם לינקולן, הסעיף המרכזי במצע שלהם הוא הפסקת התרחבות העבדות מערבה. כלומר, המפלגה הרפובליקנית ורוב הציבור הצפוני לא שואף לבטל את העבדות במדינות הדרום, אבל הוא כן מציב עיקרון שלפיו
העבדות לא תתרחב לשטחים חדשים. אם אנחנו רגע חוזרים אל המפה, זה יחזור? לא. זה נריץ אחורה. אוקיי. המערב האמריקאי, כל החלק הזה, כל משהו טריטורי, הוא, כמו שאומרים באנגלית, up for grabs, פתוח לכל הצדדים. והמאבק הוא לא על מה קורה כאן, וגם לא על מה קורה כאן. זה אזור חופשי מעבדות, וזה אזור שעבדות בו היא חוקית. השאלה היא, מה יקרה כאן? ומה שהמפלגה הרפובליקאית אומרת היא, כאן לא תהיה עבדות יותר. העבדות יכולה להישאר חוקית במדינות שבהן היא נמצאת, כי העבדות היא עניין מדינתי. כלומר, מדינה שחוקקה עבדות בספר החוקים שלה, אף אחד לא יכריח אותה לבטל אותה. אבל לכאן העבדות לא יכולה להמשיך להתרחב. כלומר, העבדות תהפוך להיות מוסד אזורי ולא מוסד לאומי. ומה שהאליטה הפוליטית, כלכלית בדרום, וצריך לומר, הפוליטיקאים הדרומיים הם גם בעלי עבדים גדולים, ובעלי עבדים גדולים הם גם פוליטיקאים. הם תופסים את ההצהרה הזו ואת המדיניות החדשה הזו שרוב הציבור באמריקה תומך בה, כהבעת אי אמון באורח החיים הדרומי וכאיום ישיר על צורת החיים הדרומית. ולכן עם ניצחונו של אברהם לינקולן, שצריך לומר מנצח רק בקולות המדינות האלו, הוא לא מקבל כל אלקטורי אחד ברחבי הדרום, לא במובן של קול בדיד, אלא הוא לא מקבל את אף אחד מהאלקטורים של מדינות הדרום, כיוון שהוא נבחר רק בקולות הצבא, בקולות הציבור הצפוני. המנהיגות הפוליטית של מדינות הדרום, זה מתחיל בדרום קרוליינה, היא המדינה הראשונה שפורשת, ואז מתפשט קודם כל אל מדינות הדרום העמוק, ומשם אל מדינות הדרום העליון. המדינות הללו אומרות, אוקיי, אנחנו רוצים להקים לעצמנו מסגרת פוליטית חדשה, שתבטיח הגנה על העבדות, ותחוקק אותה בתוך החוקה שלה, הרי החוקה האמריקאית אין בה שום אזכור לעבדות, ובחוקת הקונפדרציה יש סעיף מיוחד, ברור וחסין אש, שנועד להבטיח את קיומה של העבדות. וכאן אפשר לשאול את השאלה, האם לא היה מותר להם פשוט לפרוש ולהקים מסגרת פוליטית עצמאית? והתשובה על זה בהחלט הייתה יכולה להיות כן, וצריך לומר שבראשית המלחמה, וזה נכון דווקא אצל מתנגדי העבדות הרדיקליים ביותר, אומרים, אוקיי, קדימה, תודה ולהתראות, תנקו אותנו מהקטם הזה שאתם מזהמים בו גם אותנו, ותצאו לשלום לדרך חדשה. ובסופו של דבר הנימוק מדוע לצאת ולדכא את המרד הזה, הוא הנימוק שבו מאמין לינקולן ומאמין בו בכל מאודו, לינקולן, ומגייס אליו גם את הציבור וגם את הקונגרס, שעזיבה של חלק ממדינות הברית משמעה התפרקותה של ארצות הברית, שאחרי מדינות הדרום, מדינות אחרות גם כן יבקרו לעזוב. תראו עד כמה העסק הזה הוא עצום, אנחנו תמיד לוקחים את זה כמובן מאליו, אבל זאת יבשת אחת. ולינקולן רואה בארצות הברית את מה שהוא קורא לו The Last Best Hope of Mankind. זה הניסוי הדמוקרטי, המצליח, היחיד בעולם בשנת 1860. זה סיפור הצלחה שאין דומה לו, והוא לא מוכן לראות את ארצות הברית מתפרקת. והוא מאמין, ואיתו בעניין הזה צריך לומר רוב דעת הקהל והמנהיגות הפוליטית של ארצות הברית, מאמינים שרוב הציבור הדרומי נפל שבי בידיים של אליטה פנאטית, ושברגע שצבא ארצות הברית יגיע, יכבוש את ריצ'מונד, יחזיר את הסדר על כנו, העסק הזה יסתיים, ויסתיים במהרה ובקלות יחסית. כן. כן, אבל אנגליה מבטלת את העבדות שלה בשנת 1772, ובצפון כבר אין עבדים. אבל מה שהציבור הצפוני מבקש להשיג באמצעות דיכוי המרד, הוא לא ביטול העבדות. מה שהציבור הצפוני מבקש להשיג באמצעות ביטול המרד, הוא החזרת המשטר הפדרלי בתוך רחבי ארצות הברית, ומניעת התפרקות ארצות הברית לרסיסי של מדינות. וכאן השאלה, האם מרד בארצות הברית הוא לגיטימי או לא.
אתה יודע, תלוי את מי שואלים. או בוא נאמר, לוקחים מהם את תעשיית הכותנה, שהיא תעשייה מאוד מאוד רווחית גם בצפון. ומכאן בהחלט האינטרס הכלכלי. צריך לומר שכשמדינות הדרום פורשות, העיר ניו יורק, שהיום נתפסת בתור מעוז של ליברליות ופרוגרסיביזם, אנשי עסקים בעיר ניו יורק רוצים להצטרף לדרום ולפרוש, כי הם בנקאים וסוכני ביטוח ובעלי חברות ספנות, והאינטרסים הכלכליים שלהם קשורים באופן הדוק לסקטור הכותנה בדרום, והם אומרים, אנחנו, אין לנו שום עניין לצאת בלי מלחמה באנשים האלה, אנחנו שותפים שלהם, ואם הם פורשים, אז אנחנו איתם, נהיה עיר מדינה עצמאית, כמו ונציה, שהיא תמיד דוגמה להיחס בה, ונצא לדרך חדשה גם אנחנו. גם בוונציה היו הרבה עבדים, כמו שאנחנו יודעים. רבותיי וגבירותיי, אנחנו צריכים לסיים. אני רוצה להודות ליעל, אני רוצה גם להודות לכל ה... מרצים והמרצות. היה ערב מאלף. אני חשבתי תוך כדי שייתכן שהמצב הטבעי של האדם הוא עבדות ושיעבוד ולא ההפך, וזה רק את הכוח אולי להילחם על החירות הניתנת לנו בכל דור ודור ובכל שעה. אני מודה לכולם, אני רוצה להזמין אתכם, כולכם, למפגש האחרון בסדרה הזאת, בסדרת החופש. הנושא הוא החופש לחלום. המפגש יתקיים בשמיני ביוני, וירצו פרופסור אלוף במילואים יצחק בן ישראל, ופרופסור אריאל כנפון נעם, ואתם כולכם מוזמנים. תודה רבה לכם ולכל המשתתפים.